ישיבת פורום מטכ"ל לכבוד ראש השנה לא הייתה בדיוק חגיגית. שר הביטחון ברק בחר בבמה הזאת כדי לדבר על פרשת המסמך ולהאשים קצינים ניסו להשפיע על בחירת הרמטכ"ל. הוא גם מינה אלוף לבדוק את הפרשה שלדבריו פגעה קשות באמון הציבור בצה"ל. הדיווח של רוני דניאל. שר הביטחון אהוד ברק בא היום לפורום מטה כללי להגיד שנה טובה, להרים כוסית, זו מסורת של שנים. שר הביטחון אהוד ברק בא קרבי, בוער להגיד כמה משפטים שלא רק שלא מרגיעים אלא מעוררים מחדש. אני מודאג, הוא אומר, מהניסיון שנעשה על ידי מספר קצינים בכירים בסדיר ובמילואים לעצור ולדחות את תהליך מינוי הרמטכ"ל הבא ולהשפיע באופן לא לגיטימי על תוצאותיו. הניסיון, הוא מוסיף, כמעט וצלח, והוא ממשיך, זהו מהלך נפסד שטלטל את המדינה כולה שבועות וגרם נזק עמוק לאמון הציבור בצה"ל. כזכור, המשטרה קבעה הרי בתחילת החקירה שלא נמצאה מעורבות של אלופים או לשכותיהם בזיוף או ביצירת המסמך, והחזרה על האמירות האלה הופכת את התפוח בדבש לחמצמץ מאוד. המקרה אינו פשוט, מוסיף ברק, הוא משאיר סימני שאלה רבים וקשים גם לאחר שהמשטרה סיימה את חקירתה. זהו תמרור אזהרה במדינה דמוקרטית שבה הדרג הצבאי כפוף לדרג המדיני. עם המשפטים אלה מסכימים כל אלופי המטה הכללי. שר הביטחון חילק גם מחמאות לרמטכ"ל גבי אשכנזי ולמטה הכללי, אבל המשפטים שצוטטו כאן תפסו יותר את האוזן. שר הביטחון גם הודיע שמינה את האלוף במילואים יצחק בריק, שיבדוק וימליץ על צעדים שיש לנקוט בעקבות הפרשה. השורה התחתונה, לכולם ברור שעננת הפרשה לא התפוגגה ויש עוד הרבה נסתר, ושהגלוי לא מגלה הכל, ועד שלא ייחשף הכל, העננה הזאת תמשיך לרחף על אף דברי התוכחה של שר הביטחון. בחרנו להדגיש בפניכם דברים שאמר ברק בסוף פורום המטכ"ל, הנה הדברים האלה. חוק יסוד הצבא הוא הקצר ביותר בספר החוקים שלנו, מצוין בו שצה"ל יגן על מדינת ישראל, שהרמטכ"ל הוא הדרג הפיקודי העליון בצבא, שצה"ל נתון למרותה של הממשלה, ושהרמטכ"ל כפוף לשר הביטחון. על הדברים הפשוטים הללו שהם יסוד הדמוקרטיה, בכוונתי לעמוד באופן נחרץ והחלטי.